אני חושב שאחד הדברים המהותיים בחברה הישראלית שהתחיל השיח הזה על גזענות, זה שאנשים לא מפרידים בין אינדיבידואל לבין ממסד. ואנשים, רוב האנשים כועסים על אנשים אחרים, על אמירות כאלה ואחרות, ולא מבינים בעצם שהבעיה הקריטית שלנו היא לא עם אינדיבידואלים, אנשים גזענים שאומרים דברים מגעילים, אלא הבעיה שלנו היא יותר ממסדית, ואני רוצה רגע להסביר. בנימין נתניהו אמר לפני שבוע וקצת שקפץ לו הגן המזרחי. אוקיי. עכשיו אני מסתובב ברחובות ואני שומע הרבה אנשים אומרים דברים גזענים. אני שמעתי כשהגיעו המהגרים מברית המועצות לשעבר מה הגברים שלהם עושים ומה הנשים עושות. אני שמעתי כשהגיעו יוצאי אתיופיה לישראל, אני שמעתי כמה שחור זה רע וכמה שחור זה לא טוב וכמה חוסר פיתוח יש בהם וכו' וכו', כשכמובן פיתוח אנחנו מדברים על היכולות להסתגל לעולם המערבי, שדרך אגב הוא לא מערבי והוא גם לא כל כך גדול מבחינת היוניברס שלנו, כי בעולם המערבי המודרני חיים פחות אנשים בעולם הלא מערבי הלא מודרני. ואני חושב שבמקום הזה, כשבנימין נתניהו אמר את זה, זה לא הפריע לי ברמה האישית כבנימין נתניהו. מה כן הפריע לי? הפריע לי שראש ממשלת ישראל חושב שכשהוא מתעסק בדברים בצורה לא רציונלית, זה משהו שהוא מזרחי. זאת אומרת, הרציונליות הוצאה מהמזרחיות ועברה התקה. ראש הממשלה לא רוצה תאגיד, כן רוצה תאגיד, ופתאום הייתה ישיבה, ואז הוא אמר לכחלון, אתה יודע מה? לא מתאים לי. וברגע שאתה אומר, אתה יודע מה? לא מתאים לי, זה מזרחי. אירופאי זה היה משהו אחר, או מערבי. עכשיו, ברמה הזאת, אני חושב שאם אנחנו מסתכלים על זה, אין חשיבות לבנימין נתניהו. בנימין נתניהו ילך הביתה, שלום אל ישראל, ויבוא מישהו אחר. זה לא מעניין אותי. זה גם לא מעניין אותי ברמה הזאת, בן גוריון, או לא מעניין אותי מישהו אחר. מה כן מעניין אותי? מה שמעניין אותי הוא דפוס. כי הרי החברה הישראלית קמה עוד לפני שהוקמה המדינה הזאת ב-1948. זה מצחיק לחשוב על זה, אבל החברה הישראלית נמצאת פה כבר ככה סוף המאה ה-19 הניצנים, ואז תחילת המאה ה-20 היא מתהווה ומתגבשת, והיא הולכת ומתגבשת עד היום, אם יותר. אז עכשיו, בתפר הזה אני רוצה להסתכל על החברה הישראלית, וקודם כל להגיד מה ההבדל בין גזענות ממוסדת, ממסדית, לבין גזענות אינדיבידואלית, ואז לדבר על ההשלכות החברתיות שלהם. גזענות ממסדית, ההבדל בינה לבין גזענות אינדיבידואלית זה שההשלכה שלה היא באופן ישיר על חיי היום יום שלנו בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים. אני אתן דוגמה. חברה טובה שלי, פרופסור יפעת ביטון, פרופסור למשפטים, הלכה ובדקה פסקי וגזרי דין בבית משפט והבדילה בין אנשים לפי מוצא אתני. והיא מגלה שאנשים עם שם משפחה מסוים נפגעים יותר מאותן עבירות או משפחת עבירות מאשר אנשים עם מוצא אחר. שני פרופסורים, פרופסור רובינשטיין ופרופסור ברנר, הלכו ובדקו אך ורק על פי שמות משפחה, אני חייב להגיד את זה. הם לא בדקו האם באמת האדם הוא כזה או אחר, פשוט בדקו שם משפחה. מה שאומר שאנחנו מצמצמים עוד יותר את הגזענות הממסדית, בדקו שכר לפי שמות משפחה. המחקר נעשה לפני כמה שנים, שלוש אם אני לא טועה, התפרסם בג'ורנל של, ג'ורנל מאוד חשוב בכלכלה, והם מגלים ששכירים עירוניים ואנשים שהם עצמאים עירוניים, כשמפרידים ביניהם ולוקחים רק את השכירים, אנשים לפי שם משפחה מרוויחים כ-30% פחות אם יש להם שם משפחה שהוא מזרחי מובהק. המסקנה שלהם זה אם, איך? אז הם לא בדקו נשים, הם בדקו רק, נשים אנחנו יודעים, נשים מרוויחות בממוצע 32%. ברור, נשים תמיד מקבלות פחות. ההיררכיה הנשית היא תמיד יותר נמוכה. אם הייתי ביום האישה הפמיניסטי או יום האישה הבינלאומי, אז הייתי מדבר על ממסדים פטריארכליים, אבל אנחנו לא, אנחנו ביום הגזענות. הוא מגלה ש... רק על שם משפחה, שכיר עירוני, ירוויח כ-30-35% פחות משכיר עירוני עם שם משפחה אשכנזי. המסקנה שלהם, לשכנז את שם המשפחה, המשכורת תשתכנז בהתאם. עכשיו עולה השאלה,
איזה ממסדים אנחנו יכולים להסתכל עליהם? עכשיו, אני, השיחות שהיו לי עם נירה, השיחות SMS, לא וואטסאפ, צריך להגיד את זה. היא לא משתמשת בוואטסאפ עם אנשים שהיא לא מכירה, אני מקווה שאני עובר ל-SMS, לוואטסאפ עם עכשיו מה-SMS'ים. אז חשבתי על העניין הזה, וחשבתי כאילו מבחינתי, איזה ממסד אני רוצה לדבר עליו? זה אני יודע, כולם אומרים לי בית משפט העליון, בסדר, נדבר על בית המשפט העליון. אני רוצה קודם לדבר על מערכת החינוך. למה מערכת החינוך? כי מערכת החינוך מציגה איזה אוקסימורון, הנגדה פנימית כזאת משעשעת. פעם, כשאני הייתי סטודנט לתואר ראשון, אמרו לנו באוניברסיטה את המשפט המאוד דבילי, חינוך הוא סולם למוביליות בחברה המודרנית. אוקיי, מגניב. מה זה חינוך הוא סולם למוביליות בחברה המודרנית? אתן לכם דוגמה. אני לא יליד הארץ, אני יליד עיראק, הוריי נולדו בעיראק, אני הגעתי לישראל, ההורים שלי באו עם השכלה אקדמית כזאת או אחרת, ואז עם השנים, כי אני התקדמתי עוד יותר בסולם ההשכלה, אז אני, זה עוקב גם מוביליות חברתית. הסטטוס שלי הוא יותר גבוה, אני רק קרא לי דוקטור, יש לי קביעות במוסד הציבורי שאני מלמד, אתם משלמים את המשכנתא שלי, אני מקבל שכר פחות או יותר לא רע, יותר מהשכר הממוצע והרבה יותר מנחים. ואז אנשים יכולים לבוא ולהגיד, תקשיב, הנה, שיחקת אותה, בוא תעמוד, נצלם את הפוסטר, נרשום מעליך חינוך סולם למוביליות בחברה המודרנית, וזה עובר. אבל מה, התחלנו לבדוק האם חינוך הוא באמת סולם למוביליות בחברה המודרנית. מה זאת אומרת? לקחנו ילדים ממקומות שונים, ובדקנו איך ילדים ממקומות שונים מתקדמים דרך חינוך בסולמים שונים חברתיים. מה גילינו, למרבה הפלא? שחינוך הוא לא סולם למוביליות בחברה המודרנית. אם תגידו לי איפה נולדתם, ונלך נסתכל בטבלת האשכולות, אשכולות שהם בעצם אומרים כמה כסף אנשים שאתם גרים סביבה מכניסים, איזה גנים יש, כי אתם יודעים, כסף זה אומר גנים יותר טובים, בתי ספר יותר טובים וכו' וכו'. אם נעשה את זה, אני יכול לדעת בהסתברות מאוד גבוהה מה יהיה העתיד שלכם. בנוסף, עוד מחקר כזה קטן על עוני, גילינו שעוני זו מחלה חברתית. עוני הוא מדבק. מה זאת אומרת הוא מדבק? אם בדור הראשון המשפחה שלך ענייה, בדור השני היא תהיה ענייה מאוד, בדור השלישי היא תהיה ענייה מחפירה. למה? כי קרוב לוודאי שאתם גרים במקום שהערך של הנדלן והמשאבים הוא לא גבוה, זאת אומרת שיהיה להעביר לדור הבא משהו שהוא בסכום, לא גרים בלב תל אביב שדירה עולה פה מיליונים. סליחה? כשיוקר המחיה עולה. יוקר המחיה עולה במקומות שיש לאנשים כסף לשלם על יוקר המחיה הזה. עכשיו, אני אספר לך סיפור מדהים. לא, אבל כשאתה אומר שאין מה להעביר ויוקר המחיה עולה, אז יש עוד פחות. ברור. שווה פחות. אני אספר לך גם משהו מדהים. גילו שהרשתות אלה, המגה וכל הרשתות, שלא יתבעו אותי מגה, כל הרשתות האלה מגלים שבפריפריה המחירים שלהם יותר גבוהים מהמרכז. כי יש להם בלעדיות. תבינו עד כמה זה אבסורד העניין הזה. כולם אומרים שיקר לגור בתל אביב. זה אבסורד. עכשיו, מה אנחנו מגלים? כן, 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 כן. חבר'ה, 20 שנה יש להם בלעדיות, כי הם סגרו את זה מראש מעצה. זה חלק מהעניין. אבל מה שקורה זה בעצם עוני מדרדר בתוך המשפחה. עכשיו, כשעניים יותר ויותר, הגנים פחות טובים, המורים שמגיעים לבתי ספר הם פחות טובים, הבית ספר עצמו הוא פחות טוב, התוצר הסופי הוא בעצם איזשהו תוצר של ילדים שלא מגיעים לרמה מספקת על מנת למשוך קדימה את קטר ההשכלה. אבל יש עוד דבר מדהים בסיפור הזה. מדינת ישראל אמרה, תקשיבו, הבה ונתחכמה להם. בואו נהיה אינטליגנטים. נבנה אוניברסיטה בדרום. חזון הנגב של בן גוריון, שלא גר בצריפים פולה, כן? מה חזון הנגב? חזון הנגב, נבנה אוניברסיטה בבאר שבע. וואו, תקשיבו, אוניברסיטה. עכשיו אני יכול להגיד לכם משהו. יש טעות מאוד קריטית בלחשוב מה המשמעות של אוניברסיטה. אוניברסיטה טובה. המשמעות שלה לכל מה שקורה סביבה היא הרבה יותר מרחיקת לכת מאשר מוסד שיש בו סטודנטים ששוכרים דירות ומלא מסעדות כאלה למנצ'יז מסביב. זה הרבה יותר מזה. פתחו אוניברסיטה בדרום. ואז, אוקיי, כל בן אדם נורמלי חושב, פתחו אוניברסיטה, מה עושים? מה השלב הבא אחרי שפותחים אוניברסיטה בדרום? מה עושים? אוקיי, מקומות עבודה. איזה מקומות עבודה? נחשו מה הבאר שבעים עושים באוניברסיטת בן גוריון. מה הבאר שבעים עושים באוניברסיטת בן גוריון? מה הם עובדים? באר שבעים.
לא, אבל באוניברסיטה, מה הם עובדים? לגמרי. הם אנשי שירות, ואז אתם רואים, אוקיי, רגע, רגע, שנייה, אבל תחכו. שנים עשו פה חורבן בבאר שבע. עכשיו רק הקמנו, שנייה, תנו צ'אנס. אז אוניברסיטה בבאר שבע קיימת כמה, 30, 35, 40 שנה, אני לא זוכר, אל תתפסו אותי במספרים. ואז אתה אומר, אוקיי, כל השנים האלה האוניברסיטה הזאת קיימת, שזה אחלה. עכשיו השאלה הקריטית, מה השלב הבא? אז בואו נבדוק, איך מייצרים דור עתיד של תעסוקה באוניברסיטה? מה עושים? מה הדבר שאתה צריך לעשות? מה אתה צריך לדאוג שייכנס לאוניברסיטה? סטודנטים מקומיים, אבל מקומיים. מה אנחנו מגלים? גם בספיר, גם בבן גוריון, אחוז הסטודנטים המקומיים הוא בספרה אחת. אחת. מי שמכיר את השיר של תהילה חכימי, על החבר'ה שיושבים על הדשא ואומרים, וואו, איזה כיף, הרכבת מגיעה עכשיו עד לשער של האוניברסיטה, אני לא צריך להסתובב בכלל בבאר שבע, ואני חוזר הביתה, אני לא הזונה שלכם, זה המטאפורה בתוך השיר. האוניברסיטה נהייתה בעצם גוף שהוא מושתל בתוך באר שבע, חיצוני לעיר, רוב המרצים לא גרים בבאר שבע, עומר נהפכה לקהילה סגורה למרצים, אז אנחנו אומרים, רגע, יש פה איזה לקונה. האוניברסיטה בחיים לא תשרת את תושבי העיר. דרך אגב, זה חלק מהחשיבה המנגנונית המאוד רעה של מדינת ישראל, שהיא פה משנות ה-50. המורים שבאו למעברות ולימדו את הילדים, ראו את הילדים הטובים, הכי מוצלחים, מה עשו להם? ילדי חוצניקים, לקחו אותם לקיבוץ. מה הם עשו לאנשי המעברות? דפקו את העתיד שלהם שלושה דורות קדימה. את כל ההנהגה האינטלקטואלית הם לקחו החוצה מהם בגיל צעיר, חינכו אותם בקיבוצים, הם הפכו נערי חוץ של הקיבוצים, הם הפכו קיבוצניקים. תשאלו חוצניק קיבוץ משנות ה-50 על הגזענות בקיבוצים, הוא הכי מגן. כי הוא בעצם מוצא. עכשיו, הקבוצה שנשארה בתוך המעברות איבדה אותם. אז הנה אחד. עכשיו, שתיים, כשמסתכלים על זה, מה עושים בבאר שבע? מייצרים אוניברסיטה בתוך באר שבע. האוניברסיטה מנותקת מהעיר בכאלה רמות ואחרות. אין דור המשך בתוך האוניברסיטה שיגיע לבוא וללמד. ואז אתה שואל שאלה, אוקיי, רגע, אז מה זה? מה הבעיה? הרבה אנשים אומרים, אתם יודעים, יש משפט כזה מצוין, מי שמתאמץ, מצליח. נכון? אני התאמצתי, הצלחתי, לא עבדתי, תמיד קיבלתי מלגות, לא עשיתי עשירית ממה שאבא שלי עשה בעבודה קשה, אבא שלי עבד קשה, והצלחתי. זאת אומרת שאין קורלציה בין הצלחה להתאמצות או עבודה קשה. אז עכשיו אנחנו נבדוק את השאלה הזאת מהבחינה, אוקיי, אז איפה פה הממסד? אז בואו נבדוק. הלכתי להרצליה פיתוח, חסתי לאוטו, יפה שם, יש שם ים, בתים גדולים, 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 חומות עוד יותר גדולות, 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 גדולות. והסתובבתי, חיפשתי בית ספר שיהיה כתוב הכותרת שלו, בית ספר מקס פיין מקצועי שש שנתי. לא מצאתי אחד כזה בהרצליה פיתוח, אין. אז אמרתי, כנראה שזה פוקס, אני אסע לכפר שמריהו. נסעתי לכפר שמריהו. חיפשתי שלט שיהיה כתוב עליו בית ספר אורט. אין. באתי ללב תל אביב. חיפשתי בית ספר מקצועי בלב תל אביב. תתפלו לדעת, אין. ואז אמרתי, כן, אבל הוא לא בלב תל אביב. להבדיל אלף אלפי הבדלות. איפה שאנחנו יושבים עכשיו? אחד, בהרצליה. עכשיו אני אגיד עוד משהו. מי? מי? תחזור. לא שמעתי. האישה שהקימה את החינוך טכנולוגי המצואי בארץ, במשרד החינוך, היא הבוסית. אוי. אל צלם אותו. נשאיר את זה. מישהו מהעובדים שלך, לא סתם. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו אחר שכן בדקתי. הסתכלתי על תל אביב 2017, ותל אביב הופכת לעיר אקלקטית, וכולם מדברים על מדינת תל אביב, שלא באמת קיימת. ונסעתי לדרום תל אביב, ויש פה ראש עירייה שיושב בקומה 12 כבר איזה 900 אלף שנה, לא הכי אוהב את דרום תל אביב, לא הכי אוהב את התושבים העניים שלה, וכבר אמר מי שאין לו כסף שלא יגור בתל אביב. נסעתי לדרום העיר, חיפשתי בית ספר עיוני אחד מלא בדרום העיר, שהוא לא מקיף ולא מקצועי. אחד כזה שיבוא ויגיד לילדים, כפרה עליכם, בואו, שש שנים, רק תלמדו,
תגמרו עם בגרות מלאה. ואם תרצו להיות רתכים, מכונאים, חשמלאים, תעשו קורס של משרד העבודה שלוקח 3 חודשים ותקבלו תעודה. לא צריך 6 שנים, לא צריך שנלמד אתכם מגיל 12 להיות חוטבי עצים ושואבי מים. נחשו מה גיליתי? אין בית ספר עיוני מלא אחד בדרום תל אביב. וכשכבר עשו קומבינה והשחילו אחד, עד סוף היסודי, קוראים לו בית ספר לטבע, שהוא שווה, הפלא ופלא, הוא יושב בקריאת שלום, ואין דרומים בבית ספר. הדרומים זה כמו רקפות. כשאתה רואה אותם, תשמור עליהם. אל תקטוף, כי ממילא עוד מעט הם יעופו. ועכשיו, אני אספר לכם סיפור איך גזענות ממסדית עובדת. במשך שנים הנדסו אותנו לחשוב שמה שהם עושים זה מבחני התאמה. זאת אומרת, יבוא ילד, הילד יהיה בן 5, מסתכל על עידו והוא כבר בן 11.5, אבל תחשבו עליו בן 5, ההורים שלו יבואו איתו לבית ספר ויעשו לו מבחני התאמה על מנת לדעת אם הוא כשיר ללמוד בבית ספר לטבע. הום. בגיל 5, שתדעו לכם, אני עשיתי מבחנים לנאסא. לא התקבלתי. הבעיה היחידה שלי הייתה, והיחידה זה שאני לא רואה טוב, כי בכל שאר הפרמטרים עמדתי בגיל 5. ממתי יש איזשהו סט של ערכים שאפשר בגיל 5 לבחון ילד ולהחליט אם הוא יצליח בבית ספר טבע ומקבל את הפריבילגיה ללמוד בבית ספר הכי טוב אולי בתל אביב עם משאבים בלתי נדלים. והנה גזענות ממוסדת. ואז פתאום, אתם יודעים כמו אנשים, אנחנו, אתם יודעים איך זה בדרום העיר, מזרחים, קצת יוצא חבר העמים, אבל לא מפגרים לגמרי. החליטו לתבוע את בתי הספר והלכת לשר נפתלי בנט. ונפתלי בנט אמר, אתם יודעים מה? זה לא חוקי. זה משאב ציבורי, אי אפשר לעשות בחינות. לא יכול להיות, ואם תבואו לשם תראו את זה, זה בסוף רחוב הרצל, זה קטע גדול. אני עשיתי את זה פעם אחת בשבע הבוקר, ישבתי מול הבית ספר עם כוס קפה, בזמנו גם סיגריה, והסתכלתי על מי מגיע לבית ספר. זה מחזה מרהיב. הג'יפים הכי גדולים שראיתם בחיים שלכם, שלעולם לא ירדו לשטח. מכוניות במחיר של דירה בתוך קריאת שלום מגיעות, ועושות פרסות ומורידות את הילדים, וכל הילדים מגיעים לבית ספר, באוטובוסים, בהסעות, ואין ילדים מקומיים. אין כמעט הגעה רגלית לבית ספר. זה ממש, אם את מסיימת את רחוב הרצל, מהצד השני. כן, בדיוק. שיהיה מגניב. עברו לשם, כן, אחרי שהם היו בדרום העיר. זה אותה ישיבה, זו אותה ישיבה שאח של חולדאי הוא יושב ראש הוועד המנהל שלה. הדבר המדהים הוא שנפתלי בנט אמר, לא עוד. כל הילדים שיבואו להירשם לבית ספר, יכניסו כדורים לתוך סל, תחשבו על זה ככה, יוציאו מספרים, הגרלה. מי שמתקבל בפנים, מי שלא מתקבל לא בפנים. שימו לב לגזענות הממוסדת, איך היא עוברת, והנה אני חוזר, לסגור את הפינה לרמה האישית. ועד ההורים של הבית ספר הלך לבית משפט לתבוע את משרד החינוך שהוא מוריד את הרמה של הבית ספר. למה? כי אם לא יהיו קריטריונים לילדים בני 5, אני מזכיר, להתקבל לבית ספר, אז רמת הבית ספר תצנח. וואו. מה שהם אומרים בעצם, זה אם אתה לא כמונו, ואתה לא בא מהמקומות שאנחנו באים, ובגיל חצי שנה או שבועיים עושים לך דיאדה להתפתחות מתחת למים והחלקה על הקרח, אתה לא מספיק טוב לבוא לבית ספר, לטבע. מה שזה אומר זה שאם יש משאב ציבורי שהוא שווה לעלה, הוא רק שלנו. ואם תסתכלו על זה בפריזמה יותר רחבה, תפתחו רגע את הראש, אתם תבינו שהבית ספר לטבע זה אולי דוגמה קיצונית אחת, כי במקרה האידיוטים שמו אותו בדרום תל אביב, רוב הבתי ספר האלה נמצאים פה. כי אם תעשו מה שאני עשיתי מהצד השני, ותבואו לגימנסיה הרצליה, אתם תראו גם אוטובוסים של הסעות מגיעות לגימנסיה הרצליה בשבע הבוקר. אבל אז תבדקו בגימנסיה הרצליה מזין עד תת.
תבדקו כמה הסעות מזין התת מגיעות מדרום העיר. ואז בכיתה י' תיכנסו ותבדקו שני דברים. מכל ה-18 כיתות זין כמה נשארו יהודים, ובתוך היהודים תבדקו כמה מהיהודים האלו הם תושבי לב וצפון תל אביב, וכמה מהיהודים האלה הם תושבי דרום תל אביב. זה לא שמותר להם לעשות... סליחה, מה זאת אומרת מותר? מה זאת אומרת מותר? סליחה, הטובים נשארים? איך זה... זה לא ככה? ומסתבר שהטובים במקרה מגיעים מעיר מסוימת, ממקום מסוים, ממרובע רחובות מסוים, וההורים שלהם יש להם ככה וככה כסף, וג'יפ כזה וכזה וכל השאר. ככה זה עובד. זו גזענות ממוסדת. כשאנחנו מגלים שיש משבר בין התפיסה שלנו לגבי החינוך לבין התוצר הסופי של החינוך, פה אנחנו מתחילים להבין מה זה גזענות ממוסדת. ועכשיו אנשים מתחילים לחשוב. אני אתן לכם דוגמה איך הגזענות הממוסדת חדרה גם לאספקט אחר בחיים שלנו. אפשר לחזק את דבריך במשהו? דיברת על מבחנים. אנחנו ארבעה בנים. גדלנו בגבעת שמואל. אמא שלי שם לב שכל האחים שלי לפי סדר, גם אני, היינו תלמידים מצטיינים. כשעברו מבחנים פסיכוטכניים, פתאום בשמות משפחה מסוימים הגיעו תוצאות שצריך להיות בבית ספר מקצועי. עכשיו, זה לא הסתדר להם. ושני אחים שלי סיימו את קלעי, שזה בית ספר עיוני בגבעתיים, גבוה דאז. אותי כבר לא שלחה למבחנים. היינו שלושה אנשים מכל השכבה שאנחנו כבר לא הלכנו. וזה? זה חלק מהעניין. אני חושב... אני אסביר, לא, זה לא קשור. אני אסביר משהו. תראו, חבר'ה, אני לא מומחה בזה, כאילו, אני לא פסיכולוג, אני גם לא אמרתי, אני גם מאוד סובייקטיבי, אני לא אובייקטיבי, וכל מה שאני אומר הוא תוצר ישיר של איך שגדלתי, והשנים של מי שאני, וההבניה החברתית שלי, ואני פעיל חברתי, ואני נגד גזענות all over, לא קשור רק למזרחים אשכנזים, אני גם נגד אפליית נשים, אני נגד תפיסה גזענית של צבע עור וכו' וכו', שלא לדבר על תפיסות של לאום, דתיות, הכל מכל בכל מתרכז, ואני... מתנגד. אני אבל באופן פנימי מובהק לא מאמין שיש משהו מולד בנו. אני מאמין שאנחנו תוצר של החברה שמגדלת אותנו. אתם יודעים, כולם מדברים על זה, מה זה טבעי? הדבר היחיד שאפשר לקבל ילד טבעי או בן אדם טבעי, זה מהרגע שהוא יוצא, לוקחים אותו, שמים אותו ביער לבד בלי אנשים. אז הוא יחזיק מעמד בין 18 ל-48 שעות, תלוי בזאבים ותלוי בקור. כי הוא ימות. אז אם אנחנו לא יכולים לשים אותו לבד, והוא חייב לגדול בחברה אנושית, מהשנייה שהוא גדל בחברה אנושית, הוא תוצר תרבותי של אותה חברה אנושית. האנשים אומרים, שומעים מוזיקה, אתם יודעים, כאלה שגדלו על מוזיקה ערבית, שומעים אופרה ואתם אומרים, שיהו, מנסר לי בראש, אני עומד למות. אנשים שגדלו על מוזיקה קלאסית, שומעים מוזיקה ערבית, אומרים, אוי, מנסה לי בראש. עכשיו, הלכתי לאוניברסיטה, ניסיתי להבין למה. אז מישהו אמר לי, תקשיב, כי מוזיקה מערבית, יחסית מבחינת הקומפוזיציה של המוזיקה, היא מפגרת ליד מוזיקה מזרחית. אמרתי למה? אמרו לי, כי במוזיקה מערבית אתה מגיע ל8 פאות, אני לארג'. במוזיקה ערבית יש 32 פאות. זה תפיסה שונה באוזן, זה לא... אז אמרתי, רגע, אבל זה לא מפגר, זה פשוט תפיסה שונה של מרחב. יש מישהו שמצייר בצבע אחד, ויש מישהו שמצייר בהרבה צבעים. זה לא שצבע אחד הוא פחות יפה מהרבה צבעים, זה תלוי באיך אתה רואה את זה. אותו דבר אנחנו כילדים, תלוי איך אני מגדל אותך, ואתה מגיע לגיל מסוים, אתה תוצר של איזו תפיסה חברתית. עכשיו, הגזענות המערכתית אומרת לא. הגזענות המערכתית לוקחת אנשים לפי הסיווג שלהם ומחליטה בצורה שאנחנו גם אשמים, דרך אגב, זה יהיה התוצר הסופי של השיחה הזאת, שאנחנו אשמים, כי אנחנו נותנים לגזענות הזאת להמשיך להתגלגל. אנחנו לא מפסיקים אותה באיזשהו שלב. כולם מאשימים את המן, את הדוד, את המערכת, אף אחד לא עושה כלום. במובן הזה יש גם זליגה של הגזענות הזאת לתוך החיים הפרטיים שלנו. מי שמחפש לקנות דירה או לסחור דירה, יש איזה אתר, אני לא אגיד את השם שלו, אתם נכנסים לאתר, אז אם תסתכלו על הקריטריונים שהבית מסווג, זה האשכול הכנסה של האנשים,
בין 1 ל-10, לפי אשכולות סטטיסטיים, הבתי ספר שנמצאים באזור ומה הדירוג שלהם, ורמת השירותים באזור. עכשיו, אתם לא תתפלאו אם אני אגיד לכם שבשכונות עשירות יש שירותים הרבה יותר טובים מאשר בשכונות עניות. אוקיי? חלק מהשירותים האלה הם מערכת החינוך. עכשיו, אני יודע, תראו, היה ס... בטח, כמובן. יש את החינוך היחידה פה. יש את החינוך, זה. יש אנשים במערכת החינוך. כל פעם שאתה מדבר על זה, אני כאילו זה... יש כל כך הרבה אנשים בתוך מסגרת החינוך, במערכת החינוך, שעומדים מול ילדים ונערים ונערות, אומרים, הם לא יכולים. כן. זה אמיתי, זה קורה, כאילו ב-50% ומעלה של אנשי החינוך, שיושבים בשבעת הורים, פגישות מורים, whatever, בחינוך הלא פורמלי, הכן פורמלי, הילד הזה לא יכול. חד משמעית, הוא לא יכול לעשות בגרויות, הוא לא יכול ללמוד, הוא לא יכול לעשות דיוני, הוא לא יכול. זה מה שהבחור. והם אומרים את זה, המורים אומרים את זה בתחושה של... לא רק שהם בכלל בחוסר מודעות, כאילו מטורפת לעוול שהם עושים לילד, הם אומרים את זה בתחושה שהם גואלים את הילד מהמצוקה שתיגרם לו אם הוא ינסה. עכשיו, אתה יודע עם איזה נערים עבדתי. אני עבדתי עם נערים 15 שנה, שאין מסגרת שהילד הזה יהיה ולא אמרו, הוא לא יכול. אין. מגיעים עכשיו, אתה אומר, התוצר הזה שעובר ועובר ועובר כל כך הרבה ומתנקז לנער הזה שכאילו כל מה שקרה לו בחיים ייצר את המציאות שהוא כאילו לא יכול. ואני יודעת להגיד אחרי 15 שנה שגם בשלב הזה הוא עדיין יכול. וכשהילד הזה או הילדה הזאת הגיעו והכירו איזה מורה או מורה שהחליטו שהם כן יכולים, הם הצליחו ואין מחקר בעולם שנעשה שלא הוכיח את זה. חוץ מפה. בישראל לא מוכנים לדבר את זה. לא מוכנים עדיין להגיד שזאת המציאות. אין דבר כזה ילד שלא יכול, אין. אין כזה דבר. אני, אוקיי, אני רק אגיד משהו קטן, כאילו, להשלים את מה שאור אמרה. פנו אליי מעיתון המורים, הד החינוך. אמרו לי, תשמע, אנחנו רוצים שתכתוב מאמר על ילדים בסיכון. אמרתי, סבבה. אמרתי, שלושה תנאים. אמרו לי, מה? אמרתי, הראשון, אני לא יכול לספר לכם, השני, שלא תצנזרו, והשלישי, אתם חייבים לפרסם את מה שאני כותב. אני רוצה התחייבות מראש שתפרסמו את מה שאני כותב. אמרו לי, בסדר. ישבתי בבית, משך חודשיים קראתי כל מה שזז על ילדים בסיכון. אני קורא, וככל שאני קורא, אני דופק יותר את הראש בקיר או בשולחן או במה שקרוב אליי. למה? כי אני מגלה שהמושג ילדים בסיכון הוא בעצם זה. נכשלנו, אנחנו חברה גזענית, אנחנו מסמנים ילדים, הילדים האלה הופכים למנותקים חברתית, רגשית, השכלתית מהחברה, ואין לנו מה לעשות איתם, אז בוא נמציא להם קטגוריה שתעזור לנו לטפל בהם, ילדים בסיכון. ולהתפרנס מהם. כמובן, כמובן, כמובן. אז ישבתי בבית ואמרתי, אוקיי, מה אתה עושה? הטמבל, כאילו, אוקיי, אתה עכשיו יודע את כל זה. אז הכותרת של המאמר שלי הייתה, ילדים בסיכון, אין דבר כזה. אין דבר כזה. ואמרתי, אין כזה דבר ילדים בסיכון. יש חברה ששמה ילדים בסיכון. ואז השאלה, איך החברה מתמודדת עם הילדים שהיא שמה בסיכון? ואצלנו זה מאוד פשוט. כיתות כאלה מיוחדות, מסגרות אלטרנטיביות, חוץ בית ספרי, מוסד לעבריינים צעירים בצוהר. זה הסט, בדוק, כאילו לפי מחקרים. ככה זה. עד שהם נפלטים ויוצאים החוצה, ואז עיסוקים בפעילות עבריינית, ואז הם בחוץ. ואז המדינה אומרת, יאללה, תראו מה זה, לא יאומן. ואז רואים שני נערים אתיופים יושבים על ספסל, פעם זה היה מזרחים, כי זה היה שחור עד תחילת שנות ה-80. זה נהפך לחום בהיר בתחילת שנות ה-80 עם ההגעה של היהודים מאתיופיה. כפר עליהם, אני אוהב אותם, אבל הם גנבו לנו את השחור. ואז יושבים שני נערים אתיופים, לא נערים האמתי, סטודנטים שלי, והם אומרים, תקשיב, אני, זה לא משנה כשאנחנו באים אליך הביתה בתל אביב, אני גר בלב תל אביב, באיזשהו דרך הסתכלו עלינו קצת מוזר. ברור, כי המדינה לא יודעת מה לעשות איתם, כי הם בסיכון. עכשיו, הראייה הזאת, שאני כן רוצה לחבר אותה, ואור הוסיף את הנדבך האישי, היא מגזענות ממסדית לגזענות חוץ ממסדית, שזה הדרך של האתרים האלה, וכולם השתמשו בזה. דרך, כולם השתמשו בזה. כולם רואים את הפנייה הזאת בעבודה, יש מלא דברים בעבודה, ואתה אומר, וואלה, יש איזה מישהו, אני בול מכיר מתאים לזה. יתרון בידע שפות אירופאיות. מה זה שפות אירופאיות? כאילו, יש אנגלית ויש שאר העולם.
מה זה שפות אירופאיות? ואז אתה אומר, רגע, אני חושב שאני יודע מה זה. זה במקום להגיד, צבע אור בהיר הוא יתרון, אומרים, יתרון ביד השפות אירופאיות. זה קצת מגוחך. אני חושב שזה, כאילו, תובנה אחת של הרעיון הזה. אייבר, רצית להגיד משהו? כן, אני פשוט... כל מה שאתה אומר, זה מין סיפור חיי בקצה. הייתי רוצה להדגים את זה למי שרוצה להבין את זה ברמה של... אני גדלתי אלנבי יהודה הלוי, רחוב מקווה ישראל. היום זה נחשב מקום איני, אבל בשנות ה-70 זה היה נחשב דרום תל אביב. והנה ברקבה. אלן. עכשיו, הבית ספר שלי נסגר, כי לא היו הרבה ילדים. ואז היו, אמא שלי היה לה אפשרות להעביר אותי לבית ספר קרוב לאביבה. אני חייב להגיד לכם שהרמה בתוך תל אביב, אותה מערכת חינוך, אותה ארנונה, אותו אגף חינוך, הרמה של בית הספר היסודי באזור הבימה, לעומת בית הספר אחד העם שהיה באזור, מה שהיה אז דרום תל אביב, זה שמיים וארץ, תהום. עכשיו, ואחר כך הלכנו כולנו לחטיבה, לעירוני א', איפה שהיום הסינמטק, והגיעו הילדים שלא עברו להבימה, הם הלכו לבלפור. ואני מילד טוב בדרום העיר, הפכתי לילד גרוע מאוד בלימודים ביחס לבית ספר הזה, אבל התלכזנו כולנו לעירוני א' הזה בחטיבה, ושם קרה בדיוק מה שאני מדבר. כל מי שהיה גר בצפון תל אביב נשאר בבית הספר, וכל מי שהגיע מדרום תל אביב, גם אני כשהייתי כבר בבית ספר מהצפון והצלחתי קצת להתקדם יותר, גם אותי באה היועצת ואמרה, למה שתעשה בגרות? תעשה בגרות פלוס מקצוע, תוכל לעזור לאמא. זה נראה מאוד הגיוני. בגרות ומקצוע מול בגרות, אבל היא לא אמרה שהיא חסמה את הדרך שלי לאוניברסיטה. ומה שאור אמרה, כשאני הלכתי לשבח ללמוד חשמל, הבית ספר אמר שאנחנו יכולים לעשות רק 3 יחידות מתמטיקה, כי אנחנו לא מסוגלים ליותר. שאני היום עם תואר שני. ברור שאני מסוגל הייתי ליותר, אבל זה היה. עכשיו, בית ספר הזה הוא דוגמה, בשנות ה-90 הגיעה העלייה הרוסית, אז כל המזרחים משכונת התקווה שלמדו שם מסגרות, חשמל, פחחות, זה, הוציאו אותם, ואז זה נהיה בית ספר הכי טוב מבחינה ריאלית, מתמטיקה, פיזיקה וכו'. שבח מופת, שזה מדהים. עכשיו, אני, אין לי כישרון לחשמל, בצבא הרסתי מטוסים והעיפו אותי משם, כך שברור שהרעיון לקחת אותי לבית ספר מקצועי לא היה קשור לשום דבר שהוא יכולת חוץ מגזלות. ועוד פיקלטריה, אני גרתי אחר כך בתל כביר, מטר ליד בית ספר לטבע הזה שהוא מספר, וראיתי איך בבוקר באים כל ההסעות מהצפון לבית ספר שהוא הכי טוב בתל אביב, אבל אף אחד מתל כביר לא יכל להירשם אליו. כך שכל מה שסיפרת עד עכשיו בעיניי זה כמו סרט דוקומנטרי. אבל זה לא רק שלך, חשוב לציין, כאילו, תראו, זה לא שאני פה עכשיו ואומר לכם, בואו תראו, יש לי פה איזה תובנה, אני ממציא איזה גורם חדש בטבלת היסודות של כימיה או whatever. זה לא. זה סיפור ישראלי ידוע, כאילו, אני לא... אייבי משתף את הסיפור... לא, ידוע, לא אמרתי לכולם, יש הבדל. עצרתי בידוע. הכל בסדר, זה ברור לי. חבר'ה, אני לא יליד הארץ, אבל גדלתי פה, אני מכיר את ההכחשה המוחלטת הזאת של אין ואין ואין, ואז אתה בא לבית ספר ואומר להם, אוקיי, בואו ניכנס רגע לגימנסיה, או בואו ניכנס לעירוני ד' ובואו תראו את הילדים פה. בואו נראה אותם בזין ובואו נראה אותם ביוד ב'. אבל תראו, זה כאילו מה, לא למדתי פסיכולוגיה, אני לא פסיכולוג, אבל למדתי כן מבוא לפסיכולוגיה. אז יש דיסוננס קוגניטיבי, יש עובדות מצד אחד, אמונות מצד שני, ואיך אומרים בארץ, יש לי את האמונות שלי, ואל תבלבל לי את המוח עם העובדות. אני איש באמונתו יחיה, אתה מכיר את זה. חופש הדיבור, חופש האמונה. נכון, חופש האמונה, אבל גם אפשר להאמין שהעולם שטוח, אבל הוא לא שטוח. הנתונים הם די ברורים, תקשיבו, אין פה עניין. אבל אני רוצה רגע, אחרי שדיברתי עם מערכת החינוך, אני רוצה, כי אמרו לי לדבר על בית המשפט העליון. אני כן רוצה לדבר על בית המשפט העליון. אני לא רוצה לפגוע באף אחד, אז אני אעשה את זה בצורה הכי פחות פוגענית שאני מכיר לעשות את זה. אני מתנגד מאוד חריף לבית המשפט העליון בפורמט שלו היום.
אני חושב שבית המשפט שלו בית המשפט העליון בפורמט שלו היום הוא אוליגרכיה מאוד ברורה של אנשים מסוימים. אני חושב שאם תבדקו, כמו סטודנטית שלי שכתבה על זה עבודה בתואר השני, אתם תגלו שבית המשפט הוא לא רק אוליגרכיה אלא הוא גם משפחה. מה שאהרון ברק אמר, שהיה שכן למשרד שלי בבין תחומי כשהייתי, מצד אחד היה אמנון רובינשטיין, מצד שני אהרון, והוויכוח היה מאוד ברור בינינו, כשהוא אמר על השופט מחיפה שנבחר לבית המשפט העליון, שהוא לא מהמשפחה, אילו, אם הוא היה אומר הוא לא מהפמיליה, זה היה בכלל גדול, כאילו, יאללה ביתר, סתם. אם הוא היה אומר את זה, זה היה מושלם, אבל כשהוא אמר את זה, זה לא היה כל כך רחוק מהאמת. עכשיו, אני רוצה להסביר משהו על משפט. הרבה אנשים מסתכלים על בית המשפט ומדברים על beacon of democracy, איך אומרים beacon of democracy? משואה של דמוקרטיה וכו' וכו'. אני רוצה רגע להזכיר לכם משהו, שנייה ברשותכם. אני רוצה רגע לעבור מעבר לאטלנטי לארצות הברית. אני רוצה להזכיר לכם, החוקה האמריקאית קיימת יותר מאשר היום שבו הנשיא לינקולן נולד. אוקיי, אני בכוונה בוחר את לינקולן. החוקה האמריקאית נכתבה לפני, We the People, נכתב עם הקמת הפדרציה. לינקולן, ממש לקראת מותו, העביר את החוק של ביטול העבדות, נכון? תחת אותה חוקה, בית משפט אמריקאי ראה אנשים שחורים כחפצים. החוקה לא השתנתה הרבה. בית המשפט האמריקאי היה לו את אותו הכוח מבחינה חוקתית, זאת אומרת, הקונסטיטוציה הייתה שם, והוא פסק שאנשים שחורים הם חפצים. אין להם זכות עמידה בבית משפט משום שהם לא בני אנוש. זה פסיקה של בית המשפט העליון האמריקאי. תבחר שנה, תתחיל לרוץ. גם אחרי שלינקולן ביטל את העבדות, ה-abolishment of slavement, גם אחרי, בדרום, שחורים היו עבדים. לא הורשו להיכנס לבתי קפה, אין כניסה לכלבים ושחורים. לא הורשו לשבת באוטובוס יחד עם לבנים. לא הורשו לבוא לאירועים מסוימים. בתי ספר מיוחדים. לקח שנים עד שבית המשפט העליון הלבן, המאוד פרוטסטנטי ומאוד לבן אמריקאי, אמרתי לבן? לבן, מאוד, לבן, לבן, החליט להתקדם ולהבין שצבע האור, שהוא בסך הכל 0.03 מילימטר של אפידרמיס, שמעליו אין כלום ומתחתיו יש אותו דבר, הוא לא דרך לקבוע אם אנשים הם חפצים או לא. הרבה... אני לא יודע אם אתם יודעים, היה איזה בחור עכשיו שטבע את משפחת וושינגטון, בחור שחור, שטבע את משפחת וושינגטון לחלק מהירושה, כי ג'ורג' וושינגטון היה איש גם מאוד עשיר, ועשו בדיקת DNA וגילו שהוא באמת צאצא של וושינגטון, והוא הביא מסמכים שהנשיא הראשון אנס את סבתא שלו שהייתה עבד אצלו בבית. זה היה פרקטיקה מאוד מקובלת לאנוס את העבדים ולהניש אותם. אה? כן, אבל... הלו, זה ג'ורג' וושינגטון, the father of the nation, כאילו הוא לא סתם איזה בחור שאת אומרת עליו כן, איזה אחד משוגע. עכשיו, לוקח, בית המשפט העליון, לטעמי, בית המשפט העליון נגרר אחרי דעת הציבור, ולא דעת הציבור אחרי בית המשפט העליון, אני אומר את זה כאילו בצורה הכי פשוטה, ולמה? כי בית המשפט העליון, בכלל כל הפרקטיקה הזאת של משפטים, היא פרקטיקה של אנשים לייצר איזושהי נישת מידע וידע שבה הם מתמחים על מנת להגיד לאחרים, אנחנו יודעים יותר טוב מכם. אני יודע יותר טוב מכם. מה אתם רוצים? אני עכשיו חום בהיר, יש שחור אחר, אני חום בהיר, אני יודע יותר טוב מכם. עכשיו, הפרקטיקה הזאת היא פרקטיקה מגוחכת. כי... צריך להחליט. עכשיו, זה לא שאני אומר שפוליטיקאים שקיבלו את הכל יכולים לעשות מה שבא להם, גם כשקופץ להם הגן המזרחי, לא זה לא עובד ככה. המצד שני, לא יכול להיות שקבוצה של גברים לבנים ונשים לבנות, שלא נבחרו לשום דבר מחייהם, בסך הכל חילקו אותו ספסל לימודים באותה אוניברסיטה, והמיליה שלהם מתערבב, ישלטו במוסד שהוא ציבורי, ויחליטו על דעת עצמם אם הם יכולים או לא יכולים לבטל חוקים.
אני בעד שבית המשפט העליון תהיה לו איזושהי אינסטנציה שבה מחליטים שבית המשפט העליון יכול לשבת בשבטו כבית משפט עליון שמחליט הכרעות תחיקתיות. זאת אומרת, תבוא הגברת, תגיד, החוק הזה שחוקקתם הוא לא חוקי כי הוא נוגד חוק אחר, בית המשפט העליון יבחן את העניין, או יפסול חוק או יגיד תיקון. אבל לא יכול להיות שאהרון ברק יחליט את זה, כאילו, שהם משעמים והכל ירו מודו, אבל עדיין, בן אדם, כולה פרופסור למשפטים, מי ישמע? אני לא מזלזל, אבל אני גם אומר, לא יכול להיות שהוא פתאום הופך להיות לממסד בעצמו. עכשיו, מה קורה עם בית המשפט העליון? אם הייתם אומרים לי, בית המשפט העליון נותן סעד לערבים, מה הייתם אומר? סחתיקה. אם הייתם אומרים לי, בית המשפט העליון נותן סעד לפליטים, מבקשי מקלט, הייתם אומר, סחתיקה. אם הייתם אומרים לי, בית המשפט העליון, שניגשים אליו בתביעות אתיופים על הנושא של הקייסים שלהם, ומה פתאום הקייסים מתייחסים אליהם כמו איזה סמרטוטים, הייתם אומר, סחתיקה. אם הייתם אומרים לי, בית המשפט העליון בא לעולים מברית המועצות לשעבר, ואלה שאתם יודעים, העולים מברית המועצות מחולקים לשניים, זכאי העלייה על פי יהדותם וזכאי העלייה על פי חוק השבות. אלה שלפי חוק השבות הם לא יהודים. למה שיהיו יהודים? המדינה הביאה אותם לפה, אמרו להם, תבוא, הכל בסדר, נסתדר. הגיעו לפה עכשיו, אמרו, רגע, סליחה, אבל אתם לא יהודים. אז למה הבאתם אותם? אם הם לא אזרחים שווים. אם בית המשפט היה מתערב, בסדר. אבל כשבית המשפט באופן מאוד סלקטיבי מחליט מתי הוא עושה מה, וכשבית המשפט מנסה לבסס תיאוריות של צדק, שהם צדק מאוד ברור, ואני אומר את זה מראש, אני אומר את זה כגבר מזרחי שנולד בעיראק והתחנך פה, שמאמין שיש בעיות בחברה וכו' וכו', והוא חושב על צדק מאוד סלקטיבי, ואתה מגלה שבית המשפט העליון יש כיסאות שעוברים בירושה, אני אומר שנייה, יש פה בעיה. רוצים תחרות פופולריות, מלכת תיופי, בואו נבחר את כל המשפטנים ונעשה בחירות מי מהם ייבחר לבית המשפט העליון. אפשר לעשות גם את זה. רוצים? תעשו שימוע פתוח. לא יכול להיות שתבנו ועדה, תחליטו מי יהיה בהרכב של הוועדה, תחליטו באיזה רוב בוחרים את השופט, תחליטו מי ייכנס, מי לא ייכנס, יגיעו שמות ותהיה ועדה מקדמית לוועדה שתזרוק 50% מהשמות החוצה, ורק אז תחליטו מי ייכנס. לא יכול להיות 17 עשורים, אין מספיק מזרחים יותר משלושה בהרכב כזה גדול, אין נשים מזרחיות שמתאימות. וכשבוחרים מזרחי הוא צריך להיות גם דתי, אדמונד לוי. כשבוחרים מזרחי הוא צריך לעבור דרך המנגנון המדינתי כמו מזוז. למה? איפה השופט הערבי חוץ מאחד? הם 22% מהאוכלוסייה. אבל אני חושב שפרופסורה זה לא המפתח להיכנס. אבל מי שכן במסגרת. לא, אני חושב שאין הרבה פרופסורים בבית המשפט העליון, אתה טועה? אני לא חושב שהרוב פרופסורים. אני לא חושב שזה הבסיס. פרופסור יפעת ביטון היא פרופסור. אני אגיד, חברה טובה שלי. אני מת עליה. אני חושב שהיא הכי ראויה לכס המשפט. היא צעירה מאוד. היא פרופסורית, היא בגיל הנכון, היא עם הראש הנכון, אני מאוד תומך במועמדות שלה, מקווה שלא הרסתי לך. אבל בנקודה הזאת אני חושב שגם חשוב להגיד שאני לא חושב שזה הקריטריון, כי אני חושב שברגע שאתה מדבר על קריטריון שהוא מריטוקרטי איכות, אני אגיד לך את האמת, הפסדת את המשחק. אני לא מאמין באיכות. אין כזה דבר איכות. אתה יודע, זה כמו השאלה איזה ילד יפה. אז בערבית אומרים, כל שדי בעין אמו רזלה. כל קוף בעין של אמא שלו הוא איילה. מה זה איכות? מי קובע איכות? מה הקריטריון לאיכות? אתה יודע, פעם המדענים הטובים באמת דאגו שיענו את גלילאו כי הוא חשב שהעולם שטוח. אתה יודע מה עשו לו? תלשו לו את הציפורניים, שברו לו אצבעות, הורידו לו את האוזניים, עקרו לו את העיניים, השאירו לו הכל חוץ מהלשון, לקחו לו הכל חוץ מהלשון כדי שהוא יגיד שהעולם שטוח. הוא לא הסכים. ואז הרגו אותו. ואז אחרי שהוא מת, גילו שהעולם עגול. טיעון מריטוקרטי. אז מה, זה טוב לו עכשיו אחרי שהרגו אותו חתיכות? אין איכות. אני גם לא יודע מה יהיה הלאה. אני טוען שיש פה תפיסה חברתית שההבניה שלה היא בתוך הממסד וההבניה שלה היא גזענית. אוקיי?
עכשיו, אני לא אומר בהכרח, חלילה וחס, שהשופטים באים ויושבים בדין ואומרים, זה יהיה ככה, זה יהיה אחרת, אני אעשה ככה, אני אעשה אחרת. אבל אני כן חושב שעצם זה שלא מדברים על זה, מנציח את המצב. אני כן חושב שעצם זה שאין גיוון בהרכב האנושי בבית המשפט, מנציח את המצב. אני חושב שאין מספיק נשים, אני חושב שאין מספיק ערבים, אני חושב שאין מספיק מזרחים, אני חושב שאין מספיק אתיופים, אני חושב שאין מספיק אקלקטיות בבית המשפט, והדבר הכי חשוב שאני חושב, זה שאנחנו קרובנו יושבים בשקט. אנחנו מקבלים את המערכות האלה על עצמנו, ואז בסופו של דבר, שמישהו בא לשיחה, קשה לך לעמוד ולהסביר לו עכשיו מא' ועד ת', למה יש בעיה ממסדית. כי במשך שנים זה עובד ככה וכולנו שותקים. כולנו מקבלים את הרעיון הזה שיש איזשהו שלטון של איכות. גם לא מבינים, אבל. גם לא מבינים את זה בשביל לצאת כנגד זה. או, אני לא, אני חושב שאנשים מבינים, צריך שיסבירו להם. צריך שידברו על זה. אז לא כל כך הבינו שזה קרה. אני חושב שאז גם לא דיברו על זה. אז זה תלוי מתי זה אז. אני חושב שכשאנחנו הגענו לארץ בשנות ה-70, אסור היה לדבר על כלום. הכל היה בסדר במדינת ישראל, הייתה סבבה ו... ייי. אבל לא עוד. אני חושב שזה כבר לא העניין, אני חושב שכבר... אני לא חושב שיש פתרונות מיידיים, אני חושב שיש פתרונות ארוכי טווח, אני חושב... אני... אין כזה דבר אזרח קטן, זה אחד מהדברים ששכחנו. המדינה היא חסרת כל תוכן. המדינה זה משהו, זה כמו להגיד, קניתי אופניים חדשים. רק שלהבדיל, אופניים לא השתנו כמעט בכלל מהיום שהמציאו אותם עד היום, חוץ מהמבנה הגלגלי. מדינה זה כלי שמשתנה כל הזמן ולדעתי עוד מעט ייעלם מהעולם. המדינה המודרנית, צרפת היא בת איזה 300 וטיפה לשנים, ולדעתי מדינה הולכת להיעלם, תראי את אירופה, האיחוד האירופי, תראי את הפן אפריקאיות, פן ערביות, מזרח תיכון חדש, דברים קורים, לא בישראל כמובן, אבל דברים קורים, כאילו פה, ההדרה של המדינה. גם חשוב להגיד שכאילו כולם אומרים, כל אחד עומד על השני, פשיסט, פשיסט, פשיסט. פשיסט זה לא דבר רע, כאילו פשיזם זה העובדה שחלק מהאנשים לוקחים את המדינה ושמים אותה מעל לאינטרסים אחרים, שבמקרים מסוים, לא את, אבל במקרים מסוים זה יכול להיות טוב. כי הוא בארצות הברית, דונלד טראמפ הוא פשיסט. כן, הוא פשיסט. Make America Great Again. זה פשיזם. זה חד משמעית פשיזם. זה כיוון פשיסטי. מוסוליני היה פשיסט. לואי ה-14, שהמדינה זה אני. פשיסט. זה פשיזם. כשאתה מאדיר את המדינה ושם אותה מעל לכל דבר, אתה הולך לכיוון הזה. אנרכיה זה דמוקרטיה. זה רק דמוקרטיה מבוזרת, שאין בה קודקודים, וכל אחד מבין שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה בתוך איזשהו שדה מסוים, וזה יכול להיות מאוד לא מסודר, אבל זה עדיין לא סוף העולם. אני חושב אבל שאם מדברים על הדברים האלה, צריך לחשוב על זה ברמה התהליכית. כי זה כמו חרב כזאת דו צדדית. אם אתה מהר לרוץ קדימה, אם תתקע במשהו ותיפול, היא גומרת אותך. אם תלך לאט לאט ותלמד לשלוט בה, אתה יכול להגיע לחברה יותר טובה. מה הבעיה, לפחות שלי, שהמדינה הזאת קיימת 70 שנה, ואני מסכים עם הגברת, אנשים לא מדברים על זה. השיח הוא אנטי. כאילו, כשבאים האתיופים לדבר, והם כאילו, ברק היה סטודנט שלי, והיו לי עוד... כשמדברים, אז מה אומרים להם? יאללה, תגידו תודה שאתם פה. באמא שלכם, באתיופיה היה יותר טוב, בואו תרגיעו כבר, מה עובר עליכם? הערבים, כשהם מדברים על העובדה שאין תשתיות בכפרים ערבים, כמה מכם יודעים שהערבים התחילו לקבל תוכניות מתאר עירוניות רק בשנת 2000. זה אז ראש הממשלה התעורר. אתם יודעים שליישובים הערבים מאז 1948 לא נוסף מטר בנייה אחד, והמספר שלהם עלה מ-160 אלף לכמעט 1,700,000? אז כולם אומרים, תראו אותם, יש להם וילות, יש להם בתים, הם בונים. הלו, מ-160,000 ל-1,600,000. איך לא יבנו? אני חושב שברמה הזאת, השיח הוא מאוד בעייתי, בגלל שאנחנו כל הזמן חוזרים לאמירה הקולקטיביסטית. לא, אבל יש לנו אויב. האתיופים באים ואומרים ככה וככה וככה. כן, אבל הסורים על הגדרות.
לאיראן יש פצצת גרעין, ולנו יש בסך הכל מפעל לעוגיות בליד דימונה. מצב במצרים לא יציב. הסיסי זה סבבה, אבל יש שם האחים המוסלמים. זה יכול להיגמר מאוד לא טוב. בירדן יש מלא ערבים. אוי, מה נעשה? ובכלל, חוץ מזה, שצריך להבין שבמזרח התיכון, אנחנו הדמוקרטיה היחידה, אנחנו המקום השפוי היחידי, וכל שאר הערבים מסביבנו הם בעיות וצרות, וצריך לגמור את העניין הזה אחת ולתמיד. כשלא יהיו פה ערבים במזרח התיכון, נתחיל לטפל באתיופים. זה לא יכול להיות. צריך לדבר על זה. אין מקום לבית הספר המקצועיים במאה ה-21. כל מה שלומדים בבית הספר המקצועיים, דרך אגב, אני לא יודע אם אתם יודעים, בבית הספר המקצועיים, על פי חוק, אפשר לקחת ילד מגיל 13 ולהוציא אותו לעבודה יומיים בשבוע. שהם לא קוראים לזה עבודה, הם קוראים לזה התמחות. מה שהם עושים זה הם לוקחים ילד, הם מלבישים אותו בבגדים כחולים, הם נותנים לו לעבוד. מה שהם עושים זה מגיל 13 הם הופכים אותו לעבד. אין שום סיבה לעבוד מגיל 13, כי אני אגיד לכם, בדקתי. למשל, אם אתה לומד לעבוד על אוטו, להיות מכונאי, וגמרת ללמוד בשנת 2013-14, ואז הלכת לצבא 3 שנים, השתחררת מהצבא, מה שהיה ב-2013 לא קיים היום. אתה חייב ללכת לעבור עוד קורס והשתלמות, ובדרך כלל הקורס הוא בין 3 חודשים, גם אם אין לך שום ידע, אתה לומד לעשות, ואז יש לך את ההתמחות תוך כדי עבודה. אני מתנגד לבית ספר מקצועיים. אני אגיד גם את הדבר הכי פשוט. לא כולם צריכים להיות כמוני, כאילו זה מאוד משעמם להיות כמוני. בתכלס מה אני עושה? אני שם בבית מול המחשב וכותב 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 ואף אחד לא קורא. אלא כן אני כותב בוויינט. זה לא מעניין. אני מסכים שיש גם אנשים שאוהבים יותר ואני רואה אותם. המומחיות שלהם זה מכונות, המומחיות שלהם זה הנדסה, המומחיות שלהם זה דברים יותר פרקטיים. אני מסכים. בדיוק. אני רוצה אבל שכל אחד יקבל את היכולת לבחור. האם אני רוצה להיות עובד? האם אני רוצה להיות אקדמאי? האם אני רוצה להיות פועל? מה שאתה רוצה? אז זה קודם. השאלה השנייה זה למה אני שונא הרצאות כאלה. כי אם אני באוניברסיטה, אני לא צריך לתת פתרונות. ופה אני צריך לחשוב על פתרונות. אז ראש וראשית, אין לי פתרון. מה זה פתרון לבעיה הזאת? כי אם היה לי פתרון, הייתי רושם פטנט והייתי מרוויח מיליונים. יש לזה שמות, השמות הם שונים. בארץ קוראים לזה גיא, גבר יהודי אשכנזי. בארצות הברית קוראים לזה WASP, White Protestant Anglo-Saxon. בכל מקום יש לזה שם אחר. והנקודה הקריטית היא שאנחנו מסתכלים, אם אתה בוחן את זה מנקודת ראות של אליטות, אז זה אליטה, ואם אתה בוחן את זה מנקודת ראות של מעמדית, אז זה בורגנות. יש קבוצה שבצורה כזאת או אחרת, לפעמים דמוקרטית, לפעמים לא דמוקרטית, אם זה סוציאליזציה ואם זה בכוח, מצליחה לשכנע אותנו שהכל סבבה. עכשיו, אני קראתי את אווה אילוז, אני מכיר אותה קצת שנים, וכשהיא כתבה את המאמר על האקדמיה שלה, מי שלא יודע, בדקו את האקדמיה הישראלית, 6 האוניברסיטאות הציבוריות שאנחנו משלמים עליהן מהכיס, שזה באר שבע, תל אביב, בר אילן, חיפה וירושלים והטכניון, אריאל אז לא הייתה אוניברסיטה, וגילו שכ-92% מסך המרצים עם קביעות ותקן הם אשכנזים, 7.2% הם מזרחים, ועוד 0.8% ערבים. אם טעיתי באחוז לפה, אחוז לשם, אל תצלבו אותי. זה מאמר שפורסם אקדמי בתיאוריה וביקורת. ומתוך האשכנזים יש 24% נשים, ונשים מזרחיות יש 1.8. ואז זה אומר שכאילו סטודנטית מזרחית אין לה סיכוי. ואם תבדקו את המספרים של אקדמאים מזרחים בחול, בני הדור שלי, המספרים מפחידים. באוניברסיטאות פיצוציות. ואז השאלה היא, למה זה קורה? אז תראי, אז אנשים אמרו לי, אני, מה אתה רוצה? אנשים מעדיפים לחיות עם אנשים כמוהם. אז אני אומר, וואלה, סבבה, אוקיי, אנשים כמוהם. אני חשבתי שכולנו ישראלים, לא? אתיופים זה גם ישראלים. ערבים זה גם ישראלים. נשים זה גם ישראלים. מזרחים זה גם ישראלים. חרדים זה ישראלים. דתיים ציוניים זה ישראלים. אז כמונו זה ישראלים. אז תכניסו את כולם לאוניברסיטה. אבל מסתבר שהכמונו הוא מאוד מוגבל. הוא מוגבל לגיא, גברים יהודים אשכנזים, וקצת נשים, וקצת אחרים, אבל במסורה. ואז האמירה היא, לא, ממי, אנחנו מקבלים את הטובים. זה לא שאנחנו עכשיו נתחיל לבדוק באוניברסיטה בשנת 2017 מי יתקבל. אבל כשהיה רופא אתיופי הראשון, תמונה גדולה בידיעות, הרופא האתיופי, סתם אני צוחק, אני יודע שיש.
הרופא האתיופי הראשון, הטייס האתיופי הראשון, האדריכל האתיופי הראשון. ואז אתה אומר, למה? אני חושב שברמה הזאת, אני חושב שזה כאילו מכיל את הבעיה. ברמת הפתרון, זה קשה מאוד לתת פתרון מערכתי. מה תעשה? חינוך? אז זה לא חינוך, זה סוציאליזציה. שינוי של מוסדות? כן. העדפה של קבוצות אחרות? כן. אני חושב שצריך לעשות העדפה מתקנת רצינית לערבים. אני חושב שצריך לעשות העדפה מתקנת רצינית לנשים. אבל אנחנו רואים שניסו את זה. יש חוק הדירקטוריונים, מי שמכיר, עד שנת 2013, 45% מהדירקטוריונים, 40% מהדירקטוריונים הציבוריים צריכים להיות נשים. החוק נדחה עוד הפעם ל-2020. מסתבר שבין כל הנשים שגרות פה במדינת ישראל, לא מצאנו מספיק טובות כדי לשים 40% בדירקטוריונים. אבל אתם יודעים, כאילו, ואז מי שעושה העדפה מתקנת, אומרים לו, כן, אבל העדפה מתקנת, זה אומר שאתה לא בוחר את הטובים. אני לא יודע. זה צריך להיות איפשהו באמצע. יש מקום לבתי ספר מקצועיים, רק מה שאמרת, בדרך אגב, סביר את הבייס, הוא צריך להיות גם בצפון תל אביב, הוא צריך להיות במקומות חזקים. ברשותך רק שנייה, לא רק לשנייה, אני אתן לך להסביר, אבל אני רק אענה לך. היות, ומה שאתה אומר, לא יקרה לעולם. לא יקרה. לא יקרה לעולם, אז אני רוצה... שנייה. לא, לא, תן לי רגע להגיד משהו. האמירה שלך היא מעליבה. למה היא מעליבה? כי אתה יודע שזה לא יקרה לעולם. אתה עכשיו מנסה להיות כאילו חסיד אומות העולם ולהגיד, נשים כזה שילמדו מכונאות גם בהרצליה פיתוח. זו אמירה מעליבה. זו אמירה מעליבה, זה כמו להגיד לנשים, אם אתם יולדות, אתם צריכות לחזור לה, בעולם אוטופי, יום אחרי הלידה אתם חוזרות לזה, ולקרוא לתקופה אחרי לידה, חופשת לידה. הבת זוג שלי ילדה פעמיים, היא לא הייתה בחופשה. שנייה, רק שנייה. הצבא יכול להכשיר את האנשים בשלושה חודשים לכל המקצועות, נקודה סוף. לא צריך לשפוט ילדים לגזר דין של חוטבי עצים ושואבי מים, לכל חייהם, כי המערכת הסלילה אותם לשם. אני לא אקבל את הטיעון הזה. אני אומר את זה בכוונה, כי אם מצלמים, זה קשה לי עם זה. כל עוד בעיניי, נותנים בחירה ולא מסלילים. אין בחירה. אין בחירה. אין בחירה. אין בחירה. אין עולם מתוקן. אין עולם מתוקן. אוקיי. אין. הדבר השני שרציתי לומר, הוא יותר חשוב. לכל הבעיות של האפליה, יש... שנייה. לכל בעיה של אפליה, למשל, שאין מספיק דירקטורים, שאין מספיק פרסים, שאין מספיק בבית משפט וכו' וכו', יש, אפשר לעשות חקיקה של אפליה בתקנית. לא, אי אפשר. אם לא הקשבת לי, דיברתי על הפסקת העבדות, זו הייתה חקיקה, זה לא עובד ככה. אתה צריך לקרוא את המאמר שפנינה להב חבית ללא חישוקים. אתה יכול לחוקק כמה שאתה רוצה. רגע, רגע, רגע. עכשיו, החקיקה היא חלק מבעגל שלם של פעולות הוליסטיות. תאר לך שאתה היית מנהל את המדינה, אני מניח שהיה פחות אפליה. לא. אני בטוח בזה. לא, לא יודע. צריך להפסיק? ייי. אני בטוח בזה. עכשיו, למה אני אומר את זה? אני אומר את זה כי מבחינה דמוגרפית, המזרחיים הם רוב. זאת אומרת... תגיד מזרחים ביוד אחת. סליחה? מזרחים ביוד אחת. כן. הם רוב. הבעיה היא שהם לא מתרגמים את הכוח הפוליטי שלהם. למה אתה הולך למזרחים? נשים הם רוב. אז מה? נכון. אבל כל ההיסטוריה האנושית, נשים הם המגדר המדוכא. אז מה אתה אומר? אני לא מבין, מה אתם אומרים שהם לא יודעות? אם למשל הקשת הייתה היום גוף פוליטי, הקשת ניסתה, זה לא הצליח. היא לא ניסתה מעולם. היא ניסתה, אתה טועה, סמי ניסה. סמי ניסה. חברים בקשת ניסו, לא הצליח. זה לא העניין. אתם עוד הפעם חוזרים לתרגום הזה הפוליטי. אני לא רוצה לדבר פוליטיקה. אני רוצה לדבר חברה. אתה מדבר על חוקים. חוקים לא מחנכים. בחיית אבי, בוא עכשיו אני ואתה נשב פה, נסתכל לשם. נבדוק כמה, אני הסתכלתי מאז שאתה התחלת לדבר, כמה אנשים עברו באדום. 20. אתה יודע שיש כנס על המעבר באדום? יש חוק. לא מצייתים לחוק כי הוא כתוב. מצייתים לחוק כי יש איזושהי נורמה חברתית, סטיגמה, משהו שאתה עושה, עבודת סוציאליזציה, שבה אנשים מבינים. אתה תגיד לאנשים,
כפר עליך ברק, אני חולה עליך, אתה יודע את זה. אתה תגיד שברק הוא שווה אליי, יש אנשים שעבורם זה בכלל לא שאלה. אוהד, כמה זמן אתה מכיר את ברק? מאיזה גיל? אוהד מכיר את ברק מגיל 12. ברק בא ויוצא מהבית שלנו, הוא כמו בן משפחה. יש אנשים שלא צריכים חוק כדי להבין שברק הוא כמו אח קטן. יש אנשים שגם אם תשים חוק, כשהם יראו אותו ויראו את צבע העור שלו, הם יתייחסו אליו באופן משפיל. חוק לא עוזר. יש חוק במדינת ישראל שהערבים שווים? לא, אין. אתה יודע למה? כי הם אזרחי מדינת ישראל. אני מסכים עם ברק. סוציאליזציה, אני אומר. סוציאליזציה. בסוציאליזציה, אתה לא צריך חוק. כוח פוליטי לצערי. כדי להכניס את זה בתכנים, להכניס את זה במסרים, להפוך את זה... אבל כוח פוליטי, כוח פוליטי... כוח פוליטי, לצערי, בעולם לא הצלחנו, אנחנו להבין שאם נעשה פעולה... אבל אתה חייב להגיד, כאילו, אתה צריך גילוי נאות. כוח פוליטי, כן, אתה צריך גילוי... לא, אתה צריך גילוי נאות, שאתה... גילוי נאות. שאתה חלק מכוח פוליטי. אני למשל... אני אישית חושב שכוח פוליטי הוא לא רק מפלגה. כוח פוליטי זה אנשים שחושבים ביחד אותו דבר ועושים מפלגה פוליטית, ואתה חלק ממפלגה, אתה תרצה, אתה תגיד איזו. אני לא יכול להאמין במפלגה הזאת. כן, אבל אם אני ואתה ניקח את כל מי שיש פה ונגיד, ניתן לכל אחד כאן בסימן, לשבוע הבא לחזור, עם 10 בני משפחה, ואחרי שבועיים, אני... כל המאה. אבל הרבה יותר אפקטיבי זה שאנחנו עם הבית הזה מדברים, והם מדברים, לא צריך להיות על השיח. אנחנו יוצרים את השיח בכל מפלגה, ומשפיעים על סדר היום הארץ. תקשיב, אני אשכנזיה מלאה, גרה בהרצליה, הכי אליטה שיכול להיות חוץ מזה שאני אישה, שזה דבר, זה מודע. מה שנכון, נכון. אני, הדבר שהכי שאני יכולה לעשות, לזה שאני באה למשפחה השני, סורינה, גזענית, שהייתה גזענית במהותה, וגרמתי להם להבין שאין דבר כזה. זה קרה כי הוא פתח את העיניים לפני 12 אני חושב שנה. אני חושב שיש הבדל... ואז אמא שלי באה לחברות האשכנזיות שלך, ופתאום כשאנחנו נפגשים בבית קפה, והיא מדברת וזה וואו. אז כן, סבתא שלי לא הצלחתי לשנות, היא בת 92. אני חושב שאתה, אני חושב... איך הוא הגיע לעמדה שאת מקשיבה לה? אבי, אני חושב שאתה... לא, לא. ממש לא, כי כשהייתי באוניברסיטה... אני לא הייתי מן המניין. אתה צריך להבין. אני אסביר. זה בסדר, את יכולה להפסיק, כאילו, מדברים. אני היחיד שמתעייף פה, אני מזיע. אני אגיד לך משהו. רגע, תן לי לענות. אני אנסה להסביר. לא, אני אסביר. אני חושב שאתה מתבלבל, יכול להיות שאני טועה. אני חושב שיש פה בלבול בין מה זה פעילות פוליטית. אני חושב שלדבר, לכתוב, להתעסק בזה, זה פוליטיקה. אני חושב שאתה מצמצם את הפוליטיקה כל הזמן למספרים ולאנשים. אתה יודע, שאלו אותי, אני אסיים עם זה. שאלו אותי במעריב, עשו רעיון, זה היה בדיוק עם גרבוס וכו' וכו', עשו איתי רעיון ואמרו לי, תקשיב, אתה וזה, בטלוויזיה עושה מיליון דברים וזה. אמרתי, אתה יודע מה? בוא נעשה הסכם. אם עכשיו יש שוויון, לא מלא, 60% יותר טוב ממה שיש היום בחברה הישראלית, אני לא מופיע בשום ערוץ טלוויזיה חוץ משירים ושערים. אני חולה על שירים ושערים. אני הולך ואני נעלם לי לתוך האופק עם המשפחה שלי, עזבו אותי בשקט. זה לא שאני מחפש את זה. זה לא שצריך לחשוב על מספרים גדולים. צריך לחשוב על הדרך, אני חושב שזה תהליכי. ואני לא יודע מה יביא אותנו להבין שאם הערבים ירגישו פה טוב ושווים, החברה תהיה יותר טובה. ואם נסתכל על נשים לא בצורה אידיוטית ונתייחס אליהם כחפצים, זה יהיה טוב. ואם אתיופים ושחורי אור יהיו חלק אינטגרלי מהחברה, זה יהיה... אני לא יודע מה... אני רוצה להגיד לך, שאם אתה היית היום חבר כנסת, לא הייתי עושה כלום. ומעלה לסדר היום את הנושאים שאתה מדבר כאן עכשיו בפורום של 20,
והיה איזה הד יותר גבוה, ויכולת להוביל חקיקה, ועם אור שישבה בתוכנית... אתה יודע כמה חוקים חקקו האופוזיציה? ‫בעיתה את השיח, וגרמה לאנשים שהם לא כמו לי שחיים את זה, להקשיב לה יותר. היה פה גל של... אבל מה שאני אומר לך, סליחה שאני אומר... מה שאני אומר לך... אני אומר... לפי חוק, לא יעזור. חינוך, אתה מחנך את האנשים מגיל כזה. כמו שאומר לך, אלי, הילדים שלו למשל, כשהיו קטנים, באמת הייתי, אני זוכר אותם שהיו ככה קטנים, אבל כשהייתי בא לבית, גם ההסתכלות שלהם הייתה מי צבע, לא ראו צבע, הם לא בן אדם. עכשיו, מה שאתה אומר, אני אגיד לך, שקודם כל לחנך, לפי חוקים אתה יכול לחנך, חוק אתה יכול לעקוף אותו. כל חוק אתה יכול לעקוף אותו, אדם שהוא חונך, מגיל קטן, והוא לא יודע להגיד צבעים. אז הבן אדם הזה יהיה יותר אזרח יותר. גם ברגע שהאדם שאיכבד לך יש שר החינוך, יוסי יונה יהיה שר החינוך. אבל זה לא קשור לחוקים. זה הרבה יותר טוב מאשר מישהו מהבית היהודי. זה מה שמנסה להסביר לך. אני לא מסכים בהכרח. אני לא מסכים בהכרח. אבל ברגע שמישהו שאיכבד לך מדבר, אתה מקשיב לו. ואם אתה חבר כנסת שנהוג... למה לא? הוא יכניס את השיח. אבי, אני אמרתי, אתה לא הקשבת לי. אמרתי, בהכרח אני לא מסכים. אתה הסתכלת ואמרת שראית 20 אנשים רוצים להגיד. אבל עוד 200... 24. יפה. אבל עוד 500 אנשים לא עברו בעצם. בסדר, so what? מה, איך זה הגיע? So what? איך הגענו למתמטיקה? איך הגענו למתמטיקה הזאת? לא, אני לא מסכים. החוק מתחיל באכיפה. לא, אני לא מסכים. ואחר כך יש... אני לא מסכים. אני לא... זה ככה אתה מרגיש כמו... זה ככה אתה מרגיש כמו תחילת מייק. יש הרבה מאוד זירות שבהם עושים... נכון, יפה. וכל אחד בזירתו הוא. אני כמוני, אנחנו לא עוד לא מסתכלים על הכנסת. אנחנו לא מסתכלים על... אני לא מסתכל. אבל רגע, אני רוצה להגיד עוד משהו. שנייה. נשמע שאתה... נשמע, יש לך איזושהי משנה סדורה לגבי התפקדות וזה וזה, וזה שלך וזה בסדר. אבל זה לא של אנשים אחרים. אני כן רוצה להגיד, וזה במקום האופטימי יותר, שלהגיד שאנחנו לא משפיעים בפוליטיקה זו בעיה גדולה. בצד הדוגמה קטנה, אני, כל מה שקשור לחינוך מקצועי, זה דבר שמעביר אותי על דעתי לחלוטין. וחינוך מקצועי לא צריך לקרות במדינת ישראל יותר נקודה סוף. אין לדבר הזה סוגריים, אין תח סוגריים. אם אנחנו לוקחים את כל הילדים בבית הספר, כל הילדים יוצאים משם ומותו מוזיק מפתחות. לא יכול להיות שלאחד יש מפתח אחד ולאחד יש 400 מפתחות. זה אני אסיים הרגע. ולפוליטיקה אני לוקחת את זה. אם לפני 4 שנים מגיע פירון, שר החינוך, ומציע הקמה של 7 בתי ספר מקצועיים חדשים, ונעמדים 5, 6, 7 חברי כנסת, אחד אחרי השני, ואומרים לו, זה לא, אני רוצה להגיד לך שזה אימפקט, זו השפעה פוליטית שנובעת מהעשייה של הני ומהעשייה של חברים רבים שלא נמצאים בתוך הכנסת, נמצאים בציבור ומייצרים שינוי יותר משמעותי. בוא אני אגיד לך משהו נרקסיסטי. מה שאני עשיתי ב3 חודשים, יש הרבה חברי כנסת שלא יעשו בכל התקופות כהונה שלהם. מוסכם. אפשר להגיד שיש אנשים שהם בזירה אחת, יש כאלה שהם בזירה אחרת. אתה מבין מה אני... אתה חייב, חייב לספור, חייב לדעת. אני תמיד נכנס לחדר, אני מסתכל, אני סופר בעיניים. כמה נשים, כמה גברים, כמה מזרחים, כמה אתיופים, אני גם אומר. אני אומר, אוי, תסתכלו איזה קטעים, כולם פה אשכנזים חוץ ממני. אני אומר, כי זה מציק לי. וכשאין נשים, אני גם אומר. זה מציק לי. כי אני חושב שבמקום הזה, אני חושב שנכון. זה מעיק, זה לא נעים, אתה שם כל הזמן מראה בפנים, אבל זאת הדרך לשינוי. אתה תתחיל להציק לאנשים מספיק זמן, בסוף הם יתחילו להסתכל לבד בעצמם, בלי שתעיר להם. ואני רוצה שיספרו. ואני רוצה שיבינו שזה לא מעניין אותי אם היא אוהבת או לא אוהבת כאלה או אחרים. מה שמעניין אותי זה האם היא פועלת במרחב הציבורי לדאוג לזה שיש שוויוניות. זה מה ששובר את הגזענות הממסדית. וזה אני חושב שהדבר החשוב ביותר. יאללה. תודה רבה. Thank you.